אז דיברנו עכשיו על הבר מצווה שלך. אתה יכול לספר לי אם היית צריך להכין משהו? לא, שום דבר לא, מפני שאתה בר מצווה אתה חתן. לכן אתה לא עובד. חוץ מאשר ההכנה להפטרה, הכל מוכן על ידי ההורים, בעיקר על ידי אמא, אבל הצד הרוחני, כלומר להכין את ההפטרה, ולעלות לתורה, והעיקר הוא מה שאני צריך, שלא להתבלבל חס וחלילה. לא בברכה ולא בקריאת ההפטרה, ואז אתה זוכה למחמאות, כי קראת מדויק ויפה, ולקרוא ידעתי, כבר אמרתי, מגיל צעיר מאוד, כך שלא היו לי בעיות של קריאה עד היום. זהו. כשהיית ברובע, בעיר העתיקה, איזה עוד שמחות אתה זוכר? אולי חתונות או בריתות של אחים צעירים? קודם כל, אני מוכרח לומר שמאחר שאני מבוגר יחסית במשפחה, אז זכיתי גם לראות בריתות של אחים שלי, או של קרובים. אני מוכרח לומר שזה לא נעים להגיד את זה, אבל מאז הייתי ילד, אני אומר שזה מנהג ברברי, שלא צריך לעשות אותו. אני מתעב אותו כל פעם שאני מוזמן לאיזה ברית מילה. ביום שישי הייתי בברית מילה, הסתלקתי כמובן, לא, מהברית עצמה. זה מה שאני חושב. וראיתי את בריתות, חשבתי בתוך סקרנות בהתחלה, ואז היה נורא. אז החוויה מברית מילה היא גרועה מאוד. עד היום זה אפילו כשלי נולדו ילדים, אפילו אני לא רציתי להחזיק את הילד, רוצים שאני אהיה סנדק. אני אומר, אני לא רוצה, ואז הוא אומר, אתה יודע איזו מצווה גדולה זה להיות סנדק. לא רוצה. אז מה קרה בעיר העתיקה? כאילו, תספר לי איך הם היו חוגגים או עושים את שוב, החגיגה תמיד, קודם כל, בכלל, עדות מזרח ובכלל בעיר העתיקה. כשיש חגיגה, אין עוני. הכל צריך להיות בשפע. ואז זה תענוג ממש. לכן, למשל, דוגמה למשל, כשאמי הייתה חוזרת מלידה, היא הייתה קודם כל, כמו כל אישה יולדת, היא פורחת. היא מלאה, היא תענוג ממש, ואז הבית היה שונה לחלוטין. השמחה הייתה גדולה, התקרובת הייתה, לא יודע מאין היה צץ הכסף פתאום, אבל הכל היה. לכן החוויה של שמחה היא קשורה בשפע זמני, אבל זה קודם כל. עכשיו, מה זאת שמחה? זה מה הדברים הפשוטים ביותר, זה ברית מילה, בת מצווה לא חגגו דרך אגב, היה ברית, בר מצווה, ואחר כך חתונות. כל המקרים, בעיקר לגבי חתונה, זו הייתה חגיגה של השכונה, כי אם בעיקר בשכונה, אם מתחתן מישהו, השכונה הקטנה, אז אם היה זוג מאותו מקום, אז בכלל השמחה הייתה גדולה, כי כל המשפחות התאחדו. אבל שוב, השמחה הייתה קשורה בלבוש, בשוני ובתקרובת המדהימה. כמה ילדים נהנינו ממתקים, אין לך מושג. אתה זוכר איזה דברים היו? בממתקים? בוודאי. אז מה? זה עוגות מתוקות, זה בקלווה, וזה עוגות שוקולד, וזה עוגות של פירות, הכל. זה שפע של עוגות. וממתקים היו הממתקים הרגילים, זה ממתקים שהם סוכריה שהיא בעצם שקדים, אם את זוכרת, לבן וורוד כזה. אלה היו הסוכריות, ואחר כך היו הסוכריות הרגילות, וטופי, המון טופי. ומשקאות לא היו המשקאות, אבל היו כמה משקאות שהיו מוגזים כאלה, לא בטעמי, יודע מה, אבל זה גם כן היה. קפה, תה, וזה התקרובת. מי עשה את העוגות? בוודאי, בבית, לא קונים. אבל אמא שלך... אמא שלי. עכשיו ילדה בן או בת? אמא שלי, ודרך אגב, היא הופעה היום, ולא, ואחרת, אל תשכח, כן, עוד דבר אחד, מה שחשוב בשמחות, יש עזרה הדדית עצומה של השכנים. הם באים לעזור, הם מציעים את עזרתם, וגם לא שואלים אבל שאלות, נכנסים ויאללה, משתלטים על המטבח הקטן הזה וכן. אין פה בכלל, אין פה שאלה שאתה לא יכול לעזור. אתה בא, מתגייס וזהו. זה מה שאני זוכר, כן? אז לא בעיה, אבל הכל מוכן. לא, תראי, עד ששכנעתי את אמא שלי שלא כדאי לה לקלוף אפונה, כי יש היום אפונה בסנפרו שהיא טעימה
לא פחות מהטריה, בלי עבודה. מה? להכניס שימורים הביתה? או להכניס עוף קפוא? מה פתאום? מי זה עושה דבר כזה? הכל צריך להיות טרי בבית, מכינים בבית, ולא ירקות משום, לא שימורי ירקות ולא שימורים בכלל. מלפפון משום מה, זיתים? מה פתאום? כבושים? עושים בבית זיתים, מלפפונים, הכל. ההספק שלה היה מדהים. אוקיי, עכשיו דיברנו על המאכלים שהיו עושים בשביל הברית מילה, ואמרת לנו קודם שלא אהבת את הברית מילה. קרה משהו שגרם לך לא לאהב את זה? אז לא, עצם כל הטקס הזה הוא נוראי. תינוק, אני מדבר על עצמי, רק חוויה אישית שלי, תינוק, מיילל, חותכים לו, אתה רואה את הסכין של המוהל, ואחר כך להוציא את העורלה הזאת, ואחר כך לתת לו יין כדי להשתיק אותו, וזה לא עוזר. פוצעים ילד ויורד דם. והוא תינוק בן 8 ימים. מזעזע, לדעתי. אמא שלך, איפה היא ילדה? כן, עכשיו זה מעניין. העיר העתיקה, עכשיו היה בית חולים שנקרא הר הצופים. עולים להר הצופים, כדי ללדת שם. עכשיו, בעיר העתיקה היה גם בית חולים אחר, אבל לא הייתה מחלקת יולדות. היום בירושלים, אגב, משגב לדך, זה בית חולים, הוא בית חולים ליולדות, טוב. היא הייתה, אבל בדרך כלל, אני נולדתי על כל פעם, חייתי ברגל, להר הצופים. הדסה, מה שקוראים. שם נולדתי, ושם נולדו רוב האחים הגדולים. אגב, האחים הקטנים נולדו כבר בביקור חולים או במקום אחר, אבל אני יודע שאני נולדתי על הר הצופים. אתם ביקרתם את אמא שלכם בזמן שהייתם? לא, אני לא, הילדים לא. מי שהיה הולך לפעמים, להביא אותה או משהו, זה אבא או שהיא באה בעצמה. לא, ביקורים בבית חולים, זה רחוק וזה עולה כסף, האוטובוס. וכשהיא חזרה הביתה, אמרת שהיא הייתה זוהרת, אבל מה עוד? כאילו, מה היא הנהגה לעשות? לחזור מיד לעבודה, לנוח? לא. היא הייתה לא הרבה זמן, אגב, לא חופשה של 3 חודשים, מה שאני זוכר אותה. היא הייתה תקופה של שבועות או משהו דומה לזה, פורחת, נראית הרבה יותר טוב כמובן, מניקה תמיד, בקבוקים זה המצאה יותר עיונית, היא הניקה הרבה, והיא חזרה לעבודה כמובן. אבל שוב, בבית עשתה את כל העבודות, אבל היא חזרה לעבודה ובסדר. עם מה שאני זוכר אותה, אבל זה תמונות אחרות לחלוטין. חוץ מהברית, הכל היה בסדר. להורים שלך היה חיי חברה? ככה, אז חברה של אבי הייתה, מדי פעם היו באים איזה שכנים או גיסנים שלו, והיו משחקים דומינו. אבי בדרך כלל עכשיו, כשהיה לו פנאי, הוא פשוט קרא בתורה. ויושב שעות, וקורא בתורה. לא כאיש חרדי דתי או משהו, אבל הוא קרא בתורה, או התכונן לחזנות שלו. וחברים לפעמים שיחקו, מה שאמרתי, דומינו בעיקר, שם למדתי. זהו, עכשיו, לגבי אמי, כן, המון שכנות וקרובי משפחה וכן הלאה, היו מגיעים אליה, סבי היה מגיע מגבעת שאול, אבל המושג של חיי חברה לא נתפס כמו אצלנו. חיי חברה זה אומר לביקורים או בשמחות, אבל ממש לומר חיי חברה שאנחנו מזמינים אנשים לאכול באופן קבוע, או לצאת לטייל לאיזה מקום. היה רק דבר אחד, כן, שאמי עשתה, שמעון הצדיק אומר לך משהו? לא. מירון אומר לך משהו? יופי. אז בשמעון הצדיק היו לוקחים בל"ג בעומר. עכשיו, היינו... איפה? בטבריה. היינו עולים לשם, לקבר הרשב"י. עכשיו, השיטה הייתה פשוטה, אתה בטבריה סוחר דירה, עולה עם כל המשפחה, מתגורר בבית הזה, בדירה הקטנה הזאת,
כולנו על הרצפה, מזרן ליד מזרן, נקי, מסויד, ומחכים לחלקה. חלקה זה תספורת, זה טקס שקיים במירון עד היום. אגב, לכן, שוב, דבר שמרתיע, אז היה נחמד, כי היינו נוסעים עד טבריה, זה מרחק עצום מירושלים. איך הגעתם לשם? באוטובוס, היו אוטובוסים. אבל שוב, היה צריך לנסוע מירושלים לתל אביב, מתל אביב לטבריה, באוטובוסים היה שחר, לא חשוב, אגד דרום זה נקרא, ואגד צפון. והיינו מגיעים לשם. אחר כך יושבים ומשתתפים כמובן בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי, אחת מהן אני זוכר, ואותי היה צריך לספר. עכשיו, עד גיל 3 לא מספרים תינוק, ילד. בגיל 3 מגיעים לשם ומספרים אותו בהילולה הגדולה הזאת. זה אני זוכר את המקרה הזה, לא הרבה פעמים, אבל פעם אחת זה חקוק בזיכרוני עם הטיול הזה. יתר הפעמים לא יכולנו לנסוע, כי זה עלה הרבה כסף לטבריה, אז היה שמעון הצדיק בסנהדריה בירושלים. ושם הייתה חורשה, כבר חלקה כבר בנוי, הייתה חורשה ליד קברי הסנהדרין, ושם היינו עושים פיקניק. זה נורא מעניין היה, זה חגיגות ל"ג בעומר. שם, כלומר, לצאת מהעיר העתיקה, וזה לא רחוק, אפשר ללכת ברגל, שם לאט. חגיגות ממש של השכונה, היה ל"ג בעומר, כל השכונה מקימים מדורה, אוספים עצים, שבועות מראש, ואחר כך כולם מתכנסים בחקורה, במגרש הזה, מדורה, כמובן המן או היטלר או מישהו שם למעלה, בדרך כלל זה המן, והם מבעירים את המדורה וציפייה הזאת לקראת החושך כדי להצית את המדורה. זו החוויה שכונתית שהייתה לה. אלה הדברים. אבל טיולים, חול וכן הלאה. היו עוד חגים שאתה זוכר משהו ספציפי? כן, כל החגים היו יפים, כל החגים היו יפים מאוד, מפני שעכשיו הייתה בעיה למשל של סוכה. אז עכשיו, שוב, חצר, אין איפה לבנות אותה, אין מרפסות, אז בונים את הסוכה בחצר ממש. ולא רק זה, אבי היה ישן בסוכה, הוא היה באמת, ככה צריך בעצם בדרך כלל. והסוכה הייתה דבר נחמד מאוד, מקשטים קצת וכן הלאה, כולנו לא ישנו בה, אבל אבי כן היה ישן בה, אז זה הסוכה. עכשיו, החג המרשים ביותר, כמובן מבחינה של, זה יום כיפור, כאשר אומרים כמה אתה צם, מכשאתה קטן, אתה צמת 5 שעות, חצי יום, מתי אכלת, וכשצמת בפעם הראשונה כל היום, אז זה, ואחר כך כמובן, התפילה האחרונה זה תפילת הנעילה, כל נדרי לפני, ואחר כך תפילת הנעילה, זאת חוויה לא רגילה, מפחידה, אבל באמת, אתה חושב באמת שאלוהים משקיף עליך וגוזר את דינך. זה יום כיפור, זאת החוויה הכי. חוויה שלפני יום כיפור לא נעימה בכלל, זה כפרות. לוקחים תרנגול, באים לשוחט, והשוחט מסובב את התרנגולת. מה, את לא יודעת את זה? תרנגולת סביב הראש, ואמר, זאת כפרתי, זאת תלך לעולם שכולו, ואני אלך לעולם הבא, לעולם שכולו טוב. והשוחט לוקח את התרנגולת הזאת, תופס אותה בזה, ואנחנו הילדים הולכים כדי שהשוחט יעשה את הכפרות האלה, מכפר על העוונות שלנו. והוא שוחט אותה, מסובב את זה. עכשיו, יש חבית עם חול, ואם אין חבית ויש שם שטח אדמה, אז אחרי שהוא שוחט אותה, ואתה רואה את הדם מזרזף, זורק אותה אל החול. והיא גוססת מפרפרת שם. ואני כילד רואה את הדבר הזה, וזה מזעזע. ואחר כך את התרנגולות האלה, לוקחים אותם הביתה, ואמא מורטת את הנוצות, וזה מכינים לקראת הצום ולאחר הצום. אז זה הכפרות, זה מחזה נוראי, וזה בסרט נע. תרנגולת אחרי תרנגולת, וכולם, זה כפרת, זאת מכינה, זאת כמחזה, זאת כפרתי, זאת תלך לגיהינום, ואני אלך לגן עדן וכן הלאה. זאת הברכה, נורא. הרגשת שזה מציל אותך? שזה מפריע לי. לא, מציל אותך, כאילו כשעשית את זה, והם אומרים אני הלכתי עם אבי ועם זה, לא לבד הלכתי.
אבל כשהלכתי לעשות את זה, זה היה ברור שכולנו עושים. דברים מקובלים, אתה לא מתווכח, אתה לא אומר זה. אבל כשאתה חושב על החוויה אז, וגם לאחר מכן, זה נורא. אבל אני שואלת אותך, איך הרגשת אז? נורא. הרגשת שהתרנגולת מציל אותך מגהנום? לא, בכלל לא. הרגשתי כעת איזה דבר אכזרי מאוד, כמו שהיה לי עם הברית, ועוד יותר גרוע. זה נורא, התמונה היא, צריך לראות את זה, איך הוא עושה את זה במין, כאילו, שום דבר, כאילו פורס פרוסת לחם, טיק טיק טיק, חותך בחלב שלו, מחזיק גם את הסכין כאן. לוקח את הסכין, חותך, ושם את הסכין בפה, והסכין נוטפת דם, לוקח את הזה וכחוץ. זורק על החול. ולפעמים זה גם במקום צר אפילו שזה גם. וזה כאן, תרנגולת אחרי תרנגולת. וכשמפסיקה לפרפר, בעל התרנגולת בא ולוקח אותה. נורא. נורא. מה היה בקשר לטיפול רפואי כשהיית ילד כן, שוב, לומר לך אנחנו, הרי כל המושג של הדסה, זה היה קיים לפני קום המדינה. היא נתנה את השירותים הרפואיים לאוכלוסייה פה. עכשיו, מאחר שהיינו אוכלוסייה, שוב, ענייה או משהו דבר לזה, אז קודם כל, הייתה אחות בבית ספר כל יום ובמשך כל היום. א', ב', הייתה מרפאה בעיר העתיקה עם האחיות ויינגרטן, יכולת ללכת לקבל שם שירות. הייתה טיפת חלב לתינוקות. הייתה בית חולים משגב לדח. אבל שוב, הוא לא סיפק את כל השירותים, והייתה הדסה. הדסה בעיר, בית חולים, היית הולך, לא בית חולים שנמצא בעין כרם היום, אלא... והיית הולך, היו מרפאות של הדסה, והיית הולך לכל מיני מטרות. עכשיו, וטיפלו בך. נוסף על זה, היה כל תלמידי בית הספר, מא' עד ח', היו הולכים למרפאת שטראוס, זה ברחוב שטראוס בירושלים, זה מרפאת שיניים. בדיקה של הילדים כל שנה, לעקוב פלוס טיפול, חינם. שוב, בוועד הלאומי, אמרתי, מדינה הייתה כאן. אחר כך היה עוד דבר נחמד מאוד, הייתי מלווה את אמי, בגב או משהו היו לה, לבית חולים אנגלי, שהיה לא רחוק משטראוס, על יד דוידקה בירושלים. עד היום הוא קיים, בית חולים אנגלי, ושם הייתה, ועכשיו היו אחיות, שהן מעין נזירות, שהיו מטפלות ביהודים, כן, בהתנדבות. הם טיפלו גם בחולי סרטן, והם טיפלו בחולים בכלל. אמי הייתה הולכת שם בבית החולים הזה, ושם הייתה מקבלת איזו קרני איקס כאלה, אני נכנסת לתוך איזה מבנה, שבו היו מפעילים עליה מנורות עם קרני איקס, כאלה שנקראו, רק חולה קראו לזה פעם. והייתי מלווה אותה לשם, אתה מקבל את הטיפול הזה, כי הגב כאב לאומה. גם זאת הייתה אפשרות לקבל. מבחינה רפואית היינו מכוסים. זאת אומרת, היה לאן לפנות, היו כתובת. אתה זוכר איזשהו סיפור שאתה הלכת לטיפול רפואי? פשוט, לא היה לי הרבה. הלכתי לשיניים, ואם הייתי נפצע או משהו, אז הייתי הולך למרפאה, היו חופשים לי. עכשיו, כשהייתי חולה, סיפרתי לך שהייתי חולה בזה, אז בדרך כלל היינו בבית, ידענו מה קורה או משהו דומה, ובמקרה הגרוע ביותר, אבל זה לא, היו לוקחים אותי לבית חולים, ושם היו, בית חולים שהייתי הולך זה ביקור חולים בירושלים, ביקור חולים במרכז, לא החדש, אלא זה שרוצים לסגור אותו עכשיו, ודאי שם. אז שם היה אפשר, קיבלת טיפול רפואי, לפני קום המדינה אני מדבר. זאת אומרת, שירותים היו פה בארץ. אבל לא הייתי צריך כל כך הרבה. אתה אמרת גם קודם שבאמת היה כל התשתית למדינה. ואני שואלת, מה אתה ידעת בתור? כאילו כשהייתם גרים ברובע, איך התשתית הזאת עזרה לכם, חוץ מהחינוך שדיברת עליו כבר? אבל אתה יכול להזכיר את זה עוד פעם.
איך התשתית הזאת עזרה לכם להתקיים? איך המדינה העוד לא קיימת עזרה לכם להתקיים? לא, תראי, דבר אחד כזה, כסף לא קיבלנו, אבל אצלי במשפחה, אמא שלי פשוט היא גאוותנית, במובן של, היא לא רוצה להיזקק לשום דבר. אבל ככה, קודם כל הייתה עובדת סוציאלית, שאם היה צורך, הייתה מספקת לא כסף, שוב, בגדים, נעליים, לגבי ההורים, אם היה צורך. אז את באה עובדת סוציאלית, בודקת את הילדים, ומי שהיה צריך, היה מקבל. עכשיו, שירותים, עכשיו, אנשים עבדו וקיבלו כסף. עכשיו, היו כמובן גם עניים באמת שחיו בדוחק מאוד מפרנסה. עכשיו, היה שם מה שקוראים גמ"ח, גמילות חסדים. נתנו, היו בבתי כנסת, לפעמים היה סיוע הדדי, לא הרבה, אבל כדי להתקיים. מין ביטוח לאומי כזה היום. עכשיו, שירותים רפואיים, אמרתי לך, קיבלנו, חינם. אם מישהו היה צריך איזה ניתוח או משהו כבד שעולה כסף, גם אז הוא היה מקבל אותו בבית חולים הזה. שוב, היה ביקור חולים, והייתה הדסה, והיה משגב לדף, ואת יכולת לתמרן. בכל בית חולים נתן שירותים אחרים. אז זה מבחינה הזאת, לא, היינו די מכוסים, והמדינה הזאת בדרך היא די דאגה לאנשים שלה. אבל היית כמו, יש לנו עכשיו עירייה, וזה היו דברים כאלה? לא, לגבי עירייה, אל תשכחי, העירייה הייתה באמת, היה גם מושל יהודי וכו', אבל העירייה, מה שעשתה, היא אספה השפעה או משהו דומה לזה. אגב, אני לא זוכר שחוץ משכר דירה, שאבי היה צריך לשלם, לא זוכר שילמנו ארנונה או משהו, זה אני לא זוכר. לא, אין לי מושג. או שפטרו אותנו, אין לי מושג. אבל העירייה, כאילו, השפעה וכל זה הבריטים. כן, ניקו שם. שוב, לא מי יודע ניקיון, אבל היה נקי. היו מגיעים, היו מנקים, בעיקר ביד, לא רגלות ולא מכונים. אתה זוכר איך אבא שלך שילם שכר דירה ומה הייתה הסכום? כן, הדירות היו שכורות. היה תמיד בא מישהו והיה נותן לו מראש או לשנה או בכל חודש היה נותן לו וכן. שכר דירה לא היה גבוה מאוד, אבל עמדנו בזה, זה בסדר. מה היה הקשר שלך לכותל? טוב, זה קודם כל, הקשר, שתביני, הכותל, לא מה שקרה היום. כל המרחק שלו בין הגדר לבין הכותל ממש היה 3-4 מטרים. היום הרחיבו אותו. היינו מצטופים שם. הכותל היה משהו קדוש, אבל בעיקר הוא היה סמל למלחמה בבריטים. עכשיו, מה קורה? היה סיפור הידוע עם השופר. עכשיו, היו באים להתפלל, ועכשיו, בימים נוראים צריך לתקוע בשופר. עכשיו, הבריטים לא הרשו לתקוע בשופר, כי המוסלמים התנגדו, כדי שלא להפוך את המקום למקום יהודי, כי למעלה הר הבית, למעלה נמצא המסגד. ואז היה צריך להבריח שופר. עכשיו, כל הרחבה הקצרה הזאת הייתה עמוסה ממש גוף אל גוף. כולנו ירד, לא רק אנחנו מהעיר העתיקה, בעיקר מהעיר העתיקה, אבל לא רק מהעיר העתיקה, גם מהעיר הגיעו אנשים משכונות דתיות להתפלל ולתקוע בשופר. עכשיו, בריטים שמרו על הכותל, ואז מישהו היה שולף את השופר, תוקע, ואחרי כן, מהר מאוד, הוא לא תוקע את כל התקיעות, מבריח אותו למישהו אחר, ומישהו אחר תוקע, אז הבריטים לא ידעו איפה נמצא השופר הזה. זה היה ההישג הכי גדול, תקיעת שופר מול הכותל. זו הייתה חוויה לא רגילה עם זה. אבל אחר כך, אבל לא הלכנו להתפלל בכותל, היינו בבית הכנסת. שוב, החוויה של הכותל הייתה בתשעה באב. שוב, אנשים הולכים היום לכותל ונשארים שם. אנחנו באמת ישבנו על הרצפה וקראנו מגילת איכה בבית הכנסת, כשהיו מאפילים את האורות ולוקחים אפר ושמים על המצח. זה הייתה שוב חוויה של חורבן אמיתי שהיה לנו בזה. אז זה הכותל, אבל ובעיקר בימים נוראים שהתפללו שם. התפללו גם בכל הימים, בשבתות וכן הלאה, אבל תקיעת השופר הייתה החוויה המכוננת של הכותל.
אני פשוט משנה נושא, כי זה בעצם השאלה האחרונה, ואני שכחתי לשאול אותה קודם. היה לכם חימום בבית? מה היה בחורף? או לא, מה פתאום? איזה חימום? יש, בחורף, קודם כל, המבנה הערבי הוא מבנה ששומר על חום. וגם אם שיש קור, הוא לא חודר כל כך בקלות. זאת אומרת, הבתים לא היו כך, אבל בירושלים היה גם שלג וכן הלאה וכן הלאה. אז מה שהיה לנו כאן, זה היה לא תנורים, אחר כך הם באו התנורים של נפט וכן, היו פשוט גחלים. ואז הייתה מין מחתה כזו, שהיו מדליקים את הגחלים, אבל אסור שהגחלים ישמשו רק לחימום. המטרה שלהם חימום ובישול ביחד. אז היה איזה מתקן שעליו היה כל הזמן קומקום של מים חמים. עכשיו, אמא אמרה שהמים שמתאדים הם גם מחממים את הבית. למה? אני לא יודע. אחר כך, על הגחלים, כשהיה שלג ולא יכול ללכת לבית ספר, על הגחלים שמנו ארמונים. ואז היו לנו ארמונים, זה היה... אז זה היה החימום שאני זוכר אותו. לא זוכר חימום של תנורי חשמל, בטח לא, כי לא היה חשמל, ותנורי נפט באו יותר מאוחר, לקראת קום המדינה. אנחנו בסוף כל רעיון, אנחנו משחקים משחק. כשאני אומרת משהו, אני שואלת שאלה, ואתה עונה הדבר הראשון שעולה לך. אז קודם כל, מה השם שלך? יוסי. מה הריח של עיר עתיקה? מה? מה הריח של עיר עתיקה? הריח? פלאפל טוב. שוק. ריח של שוק עם הרבה ירקות. מה המנגינה של עיר עתיקה? המנגינה של העיר עתיקה, מנגינה של תפילות של ימים נוראים, סליחות בעיקר. מה הדבר שאם יכלת לחזור לעשות את זה, בעיר עתיקה היית עושה את זה מחר? בעיר עתיקה, מה לעשות? כן. להוציא את כל היהודים משם, ולעזוב את האזור הזה כולו לערבים. אוקיי, אבל אני התכוונתי באמת למה הייתה... סליחה, אמרת לך, אני פוליטי, לא יעזור. אין לי שום בעיה, אני מבקשת שתגיד מה שאתה רוצה להגיד, אבל אני שואלת אותך, מה החוויה, כאילו אם יכלת לחזור עליו מחר, לעשות אותו, חוויה כשהיית ילד, מה היית עושה? אני אומר, זאת החברה של הילדים שאיתם שיחקתי. המשחקים עם הילדים. מה היה החוויה הכי כואבת שלך מעיר עתיקה? לעזוב את העיר ולראות אותה נשרפת לפני שהיא נפלה. ואתה רואה את הבית שלך ואת הזה, כל תמונות וכל הזיכרונות שלך עולים באש. ומה היה התמונה הכי משמחת שלך מעיר עתיקה? מהעיר עתיקה? כשאני הייתי במלחמה ב-67, יושב על טנק, ברדיו שהיה למעלה שמענו חדשות, ואני שומע את הרב גורן, שאני לא אוהב בכלל, אבל לא חשוב לשמוע את הרב גורן, והעיר העתיקה, הכותל בידינו, ואני פורץ בבכי. וכל האיש הקשוח, הלוחם הזה של השריון, בוכה, וכולם, יוסי, למה אתה בוכה? אומרים, אחרי צוות שלי שואל. הם לא ידעו מה זה כותל אפילו, וזה, רובם היו עולים חדשים. ואני ותיק שמכיר את כותל, ואני צריך להסביר להם מה זה הכותל. אבל אז הייתה חוויה מדהימה. יוסי, תודה רבה על הנדיבות שלך. היה מקסים. אתה מכבה?